היי, שלום חברים, כאן אורי פירוז, ובווידאו הזה אנחנו נלמד לממשק את חשבון הפיוניר שלנו ואת כרטיס האשראי שלנו לחשבון ההייבריד שיפינג שלנו. למה זה בעצם חשוב לממשק את חשבון הפיוניר ואת הכרטיס אשראי להייבריד שיפינג? מכיוון שברגע שאנחנו עובדים בין סלרים, אנחנו צריכים לשלם לסלר שמכרנו את הסחורה שלו עוד לפני שהסחורה שלו תישלח ללקוח שלנו. וזה הסיבה שאנחנו צריכים להכין אמצעי תשלום ולהפקיד קצת כסף כדי שיהיה לכלי במה לשחק, אוקיי? אז בואו נראה איך עושים את זה. בשלב הראשון אנחנו נכנסים ל-System Settings. טוב, אז רן, יש אפשרות שתלחץ על ה-System Settings? אוקיי, מעולה. ברגע שלחצנו על System Settings, כמו שאתם יכולים לראות, חשבון האמזון שלנו כבר ממומשק. אנחנו נלחץ על Integrate with Payoneer. ברגע שנלחץ על הכפתור הזה, יש להמתין כמה שניות. רן, תלחץ על הכפתור Integrate with Payoneer. אוקיי, מעולה. פה אנחנו צריכים לקבל את ה-Seller Consent. מה זה אומר בעצם? זה אומר שוב, תקראו את זה, אבל בגדול זה אומר שאתם מאפשרים לנו למשוך כסף כדי לשלם ליוזרים אחרים. בסדר? אתם צריכים לגלול עד למטה, לקרוא את זה ולסמן I understand the terms and condition. participant the wholesale network, בסדר? כי אתם בעצם חלק מנטוורק, חלק מזה. ללחוץ על next. אוקיי. עכשיו, הסכום המינימלי שאנחנו נותנים לכלי בשביל לשחק איתו זה $250, והסיבה היא כי אנחנו לא רוצים שכל שנייה הכלי ייתקע, יעצור, ילך לחשבון הפיוניר שלכם, ל-API ויבקש כסף. אם אתם תפקידו דולר, זה לא יהיה מספיק, אז הכלי צריך לחזור ולבקש עוד פעם כסף. במקרה שאם יש לרן כסף בחשבון הפיוניר, זה ימשוך לחשבון האסקרו $250. אם אין לרן כסף, זה כמובן אנחנו נמשיך וזה ימשוך מהכרטיס אשראי שלו. אבל בוא פשוט נמשיך, והמינימום פנדינג שצריך שיהיה בכלי, כדי שהוא יוכל לבוא ולממש הזמנות, זה $250. רן, תסמן שאתה מסכים לעבוד עם הכלי ותלחץ על next. אוקיי, מעולה. בשלב הזה אנחנו, בעצם יש לנו אופציה לבחור אם אנחנו רוצים להשתמש בכרטיס אשראי שהוא בקאפ, או לא להשתמש בכרטיס אשראי שהוא בקאפ. עכשיו, לא לכולם יש כסף בחשבון הפיוניר שלהם. והסיבה שאנחנו מאפשרים גם למשוך כסף מכרטיס אשראי כאמצעי בקאפ, אמצעי ביטחון לחשבון הפיוניר, זה במידה והיה לך בעצם מחירה של מוצר עם סלר אחר, ואין לך כסף בחשבון הפיוניר, דבר שהוא לא נדוש, בסדר? שכן רוב האנשים לא באמת משתמשים בפיוניר כאמצעי תשלום ראשי, אז הוא יצטרך לקחת את הכסף מאיפשהו. והתשובה היא מכרטיס האשראי שלנו. אני ממליץ בחום להגדיר כרטיס אשראי בקאפ, אלא אם כן אתם בטוחים ב100% שתמיד יהיה לכם כסף בפיוניר, דבר שהוא לא סביר. עכשיו, מה קורה כשאין לכם כסף בפיוניר? וכרטיס הבקאפ שלכם למעשה לא נמצא או לא קיים. החלטתם שאתם לא מגדירים אותו. התשובה היא שההזמנה תיחשל, והלקוח שלכם לא יקבל את המוצר, וזה חבל, כי למעשה אתם גם תרוויחו bad authority מאמזון, זה בעצם מפגע בחשבון שלכם, וגם באמת אתם לא תרוויחו כסף על הזמנה שהייתם אמורים להרוויח עליה כסף. ככה שחבל. ולכן אני כן ממליץ לכם להגדיר כרטיס אשראי בקאפ. מה כן חשוב לדעת? שברגע שיש משיכה מכרטיס האשראי ולא מפיוניר, זה יעלה לכם עמלה. העמלה היא 10%, זו עמלה מאוד מאוד גבוהה. ולכן, אם אתם משתמשים בחשבון הפיוניר שלכם, אני ממליץ תמיד להטעין אותו באופן ידני, אלא אם כן אתם לא יכולים לשלוט על זה והכלי היה חייב לקחת, אז הוא ייקח לכם 10% עמלה. זה בעצם הפער שהכלי צריך עכשיו למשוך כסף מכרטיס אשראי ולממן במיידי את הפיוניר, את חשבון האסקרו של הפיוניר שלנו. וזה בעצם אינסטנט, וזה הסיבה שהעמלה היא מאוד מאוד יקרה, ולכן אני ממליץ לכם מראש לדאוג שיהיה לכם כסף בפיוניר. רן, בוא נמשיך. תלחץ על next שאתה מאשר כרטיס אשראי. פה אתה תצטרך להזין מספר כרטיס אשראי אמיתי. אני אעצור רגע את הוידאו, רן יזין מספר כרטיס אשראי, ואנחנו נלחץ על next.
טוב, ברגע שהזנתם את המספר כרטיס אשראי, צריך ללחוץ Save New Card. רן, תלחץ על Save New Card. מעולה. הכרטיס אשראי בעצם מתווסף. עכשיו, חשוב לדעת, בדרך כלל יש לנו מגבלה בכרטיס אשראי, ולכן אם יש לכם עוד כרטיס אשראי שאתם רוצים לשים אותו כבקאפ של הבקאפ, אתם תמיד מוזמנים לשים עוד כרטיס אשראי. אוקיי, אז מה שאנחנו נעשה כרגע, אנחנו נזין עוד כרטיס אשראי, ואני אראה לכם איך אתם תוכלו להגדיר את הפריוריטי של המשיכה מהכרטיסי אשראי, שככה שהכרטיס הראשון יהיה זה שימשך ממנו בדרך כלל הכסף, אבל אם הוא ייחשל, אז יהיה את הכרטיס השני. אוקיי, אז רן, תזין את הכרטיס אשראי השני. אוקיי, כמו שאנחנו רואים, רן הוסיף את הכרטיס השני, ועכשיו אתם רואים את הריבועים הקטנים לצד האייקון הקטן של הכרטיס אשראי. אם רן יגלול, רן, אני מבקש שתיקח ותגלול את הריבועים, תיגע בריבועים ותגרור אותם למעלה, מעל המאסטר קארד. בסדר? תנסה רגע לקחת, כן, מעולה. זה אומר עכשיו שהכרטיס של הדיינרס שלך הוא עכשיו הראשון שימשך ממנו. עכשיו, אם אתה תוריד אותו חזרה למטה, זה אומר שהכרטיס של המאסטר קארד שלך יהיה הראשון, אוקיי? מעולה. זהו, בשלב זה אנחנו סיימנו להגדיר את הכרטיסי אשראי. אפשר ללחוץ על Next. וזה השלב בעצם לקשר את חשבון הפיוניר. עכשיו, אם אין לכם חשבון פיוניר, אתם מוזמנים ללחוץ על Sign Up with Pioneer. רן, תלחץ רגע על Sign Up with Pioneer. וזה יפתח לכם פה אפשרות להירשם לחשבון הפיוניר עם עמלות מופחתות. אבל אם אתם כבר רשומים, אז רן, תחזור חזרה לטאב של פיוניר, יופי. פה אתם תצטרכו ללחוץ על Login to Pioneer, זאת אומרת, להירשם עם פיוניר, ואז הוא יבקש מכם להתחבר. אוקיי, עכשיו, רן, אתה מוזמן להתחבר לחשבון הפיוניר. עכשיו, במקרה של רן פה, הוא מבקש ממנו להוסיף Payment Method. אתה חייב להוסיף בנק אקאונט, בסדר? הוא מבקש לך להוסיף בנק אקאונט לפיוניר, כדי שאתה תוכל למשוך כסף מפיוניר. זה כנראה חובה אצלם בפוליסי. אז רן, אנחנו נצטרך להוסיף חשבון בנק ישראלי או אמריקאי שהוא ירצה למשוך אליו את הכסף שהוא מרוויח מפיוניר. אנחנו נעצור רגע את הוידאו ורן יעשה את זה. טוב. מה שקרה כרגע זה רן הגדיר למעשה את כל החשבון בנק שלו, שזה חובה, כי פיוניר למעשה דורשים את חשבון הבנק שלו, כדי שהוא יוכל להפקיד שם כסף. במידה והוא מרוויח כמובן כסף וזה מופקד לו לחשבון הפיוניר, רן כמובן הגדיר את כל הדברים, ורן ימשיך וילחץ Submit. מעולה. עכשיו, יש לנו review process. You will receive an email confirmation within the next several days once your application has been reviewed. אוקיי. טוב, אז במקרה הזה, אם אתם לא הגדרתם את זה בעבר, יש לכם תקופת המתנה קטנה, שבו אתם תצטרכו לשים לב לאימייל, ואז שוב לעבור את התהליך של ההתממשקות, ואתם כמובן תוכלו לקבל כסף לחשבון הבנק שלכם, ולהשלים את ההרשמה עם הכלי. טוב, בעיקרון תשימו לב שהחשבון שלכם כבר כולו פעיל ועובד והכל טוב. ברגע שאתם תסיימו את תהליך הממשוק, הסטטוס שלכם אמור להשתנות ללינק. בשלב הזה אתם שומרים את החשבון וסיימתם. אני כרגע רק בהקלטה החלפתי חשבון, מכיוון שהחשבון של רן עדיין צריך לעבור אישורים, הוא פתח אותו הרגע והם לא אישרו לו אותו עד הסוף. אבל אתם עושים פה סייב, ובזה בעצם אתם סיימתם, אתם תראו פה את החשבון לינק, זה עוד חשבון טסט, פשוט פה החשבון אמזון לא ממושק, וזהו, ככה זה בעצם אמור להיראות, לינקד, ופה גם אמור להיות לכם לינקד, וברגע שזה ככה, אתם למעשה סיימתם את כל התהליך, ונעבור לוידאו הבא.